תניה ליום וו אלול שנה מעוברת, אנחנו ממשיכים בסימן י"ב באיגרת הקודש. אתמול אדמור הזקן ציטט את מאמר הז"ל עושה שלום במרומיו, והסביר שהשלום המדובר כאן הוא בין מיכאל שר של מים וגבריאל שר של אש. מיכאל שר של מים זה מידת החסד, וגבריאל שר של אש זה מידת הגבורה. כאן בעולם למטה חסד וגבורה סותרים אחד את השני, זה שתי מידות הופכיות. החסד רוצה רק לתת, להתפשט, לחלק, לגלות. הגבורה זה בדיוק הפוך, זה צמצום, זה להעלים, זה לצמצם, זה לא לתת. אז כאן בעולם הזה הם לא מסתדרים ביניהם, כמו שמים ואש בעולם הזה לא מסתדרים ביניהם. המים מחבים את האש, האש מעדה את המים. כאן בעולם הזה יש מלחמה ביניהם, אבל במרומים, בעולמות העליונים, שם הקדוש ברוך הוא עושה שלום ביניהם, גם שלום בין המים לאש, וגם שלום בין גבריאל ובין מיכאל, בין הגבורה ובין החסד, שם למעלה הקדוש ברוך הוא עושה שלום ביניהם. איך באמת הקדוש ברוך הוא מצליח לעשות שלום ביניהם בעולמות העליונים, זה מה שנלמד בתניה היום, שכאשר הם נמצאים ליד המקור שלהם, ויותר למעלה מזה, ליד אור אינסוף, השניהם מתבטלים לאור אינסוף, וברגע שהם מתבטלים אליו, אז כל אחד פחות מרגיש את עצמו, ועכשיו הם באמת יכולים להתמזג ולהתאחד ביניהם. ניתן איזה משל ידוע שמופיע בחסידות, אם למלך יש שני שרים, שר אחד זה שר האוצרות, שהתפקיד שלו זה לשמור שלא יתבזבז הכסף, ושר השני זה שר המלחמה, שהתפקיד שלו זה לצאת למלחמה ולנצח את האויבים, אז יש להם אינטרס מנוגד. שר האוצר רוצה שלא תהיה מלחמה, שהכסף לא יתבזבז, ושר המלחמה רוצה לצאת למלחמה לבזבז כמה שיותר כסף. אז לכאורה הם מנגדים אחד לשני, אבל כאשר הם נמצאים ליד המלך ושניהם מתבטלים למלך, מתבטלים לרצון המלך, הם לא מרגישים את עצמם כנפרדים אחד מהשני, אז באמת הם יכולים למצוא דרך איך להתאחד ביניהם ולהגיע לקו האמצע. נראה את זה בפנים היום בנוגע לחסד וגבורה, איפה באמת עובר קו האמצע ביניהם, נראה שהוא לא בדיוק עובר באמצע, בוא נראה את זה בפנים, עמוד קי"ז בשורות התחתונות. אך הקדוש ברוך הוא עושה שלום ביניהם, בין חסד לגבורה, דהיינו על ידי גילוי שמתגלה בהן הערה רבה והשפעה עצומה מאוד מאור אינסוף ברוך הוא, על ידי שהוא מגלה להם את האור ושניהם מתגלה בהם אור אינסוף, אשר כשמו כן הוא שהוא אינו בבחינת מידה חס ושלום, הוא למעלה מהמידות של חסד וגבורה, אלא למעלה מעלה עד אין קץ, לא רק למעלה מהמידות, אלא אפילו למעלה מבחינת חב"ד מקור המידות. ואזי כששתי המידות נמצאות שם חסד וגבורה, ואזי המידות נגדיות של מיכאל וגבריאל נכללות במקורן ושורשן, והיו לאחדים ממש ובטלים באורו יתברך, שניהם עכשיו בטלים לקדוש ברוך הוא, המאיר להם בבחינת גילוי. עכשיו שבשניהם יש את הביטול, אז הם יכולים להתמזג ביניהם, ואזי מתמזגים ומתמתקים הגבורות בחסדים על ידי בחינה ממוצעת קו המכריע, אבל כמו שאמרנו קודם, קו המכריע לא עובר בדיוק באמצע, אלא קו המכריע הוא מתה כלפי חסד, ההטייה היא כלפי החסדים בסופו של דבר. אם מידת הרחמים הנקראת בשם תפארת בדברי חכמי האמת, מידת הרחמים יש לה את הכוח הזה שהיא משלבת את החסד והגבורה. החסד רוצה רק להשפיע, רק לתת גם למי שלא ראוי לזה. הגבורה אומרת למה לתת למי שלא ראוי, אז היא רוצה לצמצם ולהעלים ולא לתת. מידת הרחמים באה ואומרת נכון שהוא לא ראוי, אבל בכל זאת צריך לרחם עליו. אז היא משלבת גם את הגבורה וגם את החסד, והנטייה היא לכיוון החסד שבכל זאת לתת בסופו של דבר, ודווקא היא נקראת תפארת, דווקא נקרא דבר יפה, כי היופי הוא דווקא בשילוב ההפכים, לא חסד לבד או גבורה לבד, אלא דווקא שילוב של שניהם. היא הנקראת בשם תפארת בדברי חכמי האמת, לפי שהיא כלולה מבית גוונין לובן ואודם. לובן זה חסד ואודם זה גבורה, מרמזים לחסד וגבורה, זה היופי האמיתי, השילוב של שניהם ביחד. ולכן סתם שם הוויה ברוך הוא שבכל התורה, כל מקום שמכתוב את שם השם י' כו' כבתורה, בלי איזה תואר נוסף או בלי סבר, זה כתוב סתם, רק שם הוויה, זה הולך על מידת התפארת, זה מורה על מידת התפארת כמו שכתוב בזוהר הקדוש, כי איפה רואים את הקדוש ברוך הוא, איפה בא לידי ביטוי, האור אין סוף, איפה זה הכי מתבטא, דווקא בתפארת, דווקא בחיבור של חסד וגבורה. לפי שכאן הוא בחינת גילוי אור אין סוף ברוך הוא, הערה רבה ביתר סט משאר מידותיו הקדושות, התברך, דווקא כאן מתגלה הכי הרבה אור אין סוף, דווקא בחיבור של חסד וגבורה. את שני ההפכים האלה אפשר לראות גם בבית היהודי, בין גבר לאישה, כל אחד הוא נגדי ומנוגד לצד השני, אבל ששניהם מתבטלים לשכינה, אם זכו שכינה ביניהם, אז באמת יש שלום בית, שכל אחד מתבטא לאור שמעליו, מתבטא לשכינה, אז באמת אף על פי שהגבר והאישה מנגדים אחד לשני, אפשר באמת לבנות בית, בית של שלום, בית של אחדות. עד כאן, נתניה.